שלום חברים, אני סבטה מסבטת רוסו, מה שלומכם? שלומי? מצוין. היום אספר לכם איך אני מכינה סבון שמן זית. שמן זית זה תרבות של מאות אלפים של שנים, ופה במזרח התיכון זה שמן מאוד נפוץ, יש בו כל בית ואפשר להכין אותו סבון בהחלט. אבל יש איתו כמה אבל. הסבון שיתקבל יהיה לא מושלם. אספר לכם איך אפשר להתגבר על החסרים של תכונות של שמן זית בסבון, איך אפשר לשפר את הסבון שמתקבל בסופו של דבר, לקצר זמן ההבשלה שלו, שכידוע לפחות 4 חודשים, ולעשות אותו יותר מפנק. אלמד אתכם איך לעשות סבון היבריד, מה זה סבון היבריד בכלל, איך לחשב את היחסים לבד באופן עצמאי. בנוסף, נכין סבון שמן זית פשוט, מהמם, משודרג, ואת הסודות הקטנים האלה בשבילכם ממני, באהבה. בואו נכין סבון. אם נתבונן על מתכון של 100% שמן זית, על הפענוח שלו נגלה דברים לא נעימים. דבר ראשון, סבון לא קשיח. דבר שני, סבון שלא מנקה. בעצם זה שהוא סבון הוא כמובן מנקה, אבל זה מה שנותן מחשבון הסבון. דבר שלישי, סבון בלי בועות. עצוב מאוד, אבל לכל סבון יש בועות. אנחנו מבינים את זה. אנחנו מקבלים 85 בסיכויים של סבון מפענח דוס, וסך הכל ציון מזעזע של 105 של סבון כולו. אז איך אנחנו נתמודד עם כל הבלגן הזה? דבר ראשון, נוסיף מלח בשביל להגביר את הקשיחות של הסבון. דבר שני, נוסיף סוכר בשביל לייצב את הבועות ולעשות אותן גדולות יותר. דבר שלישי, נעשה סבון היבריד בשביל להמיר את הקצפה, לעשות אותה מהירה יותר ועשירה, ונעבוד עם הנחה במים בשביל לחלוץ את הסבון מהר יותר מהתבנית ולקצר את זמן ההבשלה. אוקיי, עכשיו אני מכינה תה של מרווה. לוקחת עלי מרווה, שמה מים רותחים, בערך 400 מיליליטר, מוסיפה סוכר שדיברנו עליו לפני כמה דקות, ומוסיפה גם כן מלח, ישר לתוך המים של חליטת מרווה, מערבבת טוב טוב, בשביל שהכל ימאס ולא יהיה גושים, ולא ישאר סוכר ומלח שלא נמאס, וכאשר הכל מתקרר, אני מעבירה לתבניות סיליקון קטנות בשביל להקפיא את זה אחר כך. כמו שאתם יודעים, אני אוהבת להקפיא את הפאזה המימית בסבונים. אוקיי, אנחנו נשתמש בתבנית, זה יכול להיות קרטון של מיץ, יש בו בפנים ציפוי שישמור על הסבון מלהגיב עם אלומיניום של הקרטון, או תבנית הרגילה. מצד שמאל של המסך עכשיו אתם רואים את המתכון של הסבון הקלאסי של שמן זית. מצד ימין סבון היבריד. מה זה היבריד בעצם? איך אנחנו מגיעים להיבריד? היבריד נוצר משילוב של פוטש וסודה קאוסטית. קודם כל אנחנו נחשב את האחוז ואת הגרמים שאנחנו צריכים להוריד מסך כל סודה קאוסטית. ואחר כך להכפיל את הגרמים האלה ב-1.4. ככה נקבל שבמתכון שלנו יש 92 גרם של סודה קאוסטית ו-14 גרם של פוטש. לפי המתכון, עכשיו אני שוקלת את הסודה קאוסטית ויחד איתה באותו כלי את הפוטש. אנחנו נוסיף אותם בו זמנית למים, יותר נכון לתי חליטה עם סוכר ומלח. חשוב לציין שיחס בין סודה לנוזלים פה 1:1.2. זאת אומרת שהתערובת מאוד מתחממת ל-40 מעלות בערך, שזה טוב לנו דווקא. עכשיו אני שוקלת את השמן זית. יש לנו שמן זית בארץ, רק extra virgin olive oil, וזה מה שיש. אני לוקחת אותו וגם מחממת אותו ל-35-40 מעלות. על מנת שיכנס לטרייס מהר יותר, אני מסננת את המים החמימים, מסננת חתיכות של עלים ומתחילה להרבב. מי שפעם הכין סבון שמן זית יודע שלהגיע לטרייס לוקח המון זמן. לכן מראש חיממתי
את השמן ל-40 מעלות בערך, ואת הנוזלים אני שם אותם גם כן חמימים, בשביל להגיע לטרייס אני אפילו מעלה מהירות של הבלנדר, כי זה לוקח זמן, בערך 5 דקות עם הפסקות, לוקח זמן להגיע לטרייס. הסבון שאני עושה יהיה סבון בצבע אחד, בגלל זה ברגע שאני מגיעה לטרייס, טרייס זה מצב של פודינג כזה, פודינג וניל זה נראה, גם עם הצבע, זה הזמן להעביר את הסבון לתבנית. הנה הקרטון, אני מעבירה אותו לתבנית סיליקון, פשוט מוזגת, סבון בצבע אחד, פשוט, אלגנטי, מוצאה את כל שאריות הסבון מהכלי, דופקת את התבנית בשביל שיצאו בועות אוויר שנוצרו בסבון בזמן הערבוב, לוקחת איזשהו כלי פלסטיק כזה, אפשר אפילו בכרטיס פלסטיק להשתמש, ועושה פשוט פסים כאלה ברגע שהסבון קצת מתקשה, בשביל טקסטורה וקצת עניין של חלק העליון של הסבון, בשביל לקשט אותו קצת בכל מקרה. הנה, תראו איזה יופי, מקרוב, סבון מבריק, ומראה של סבון רטוב, אחד מהפניתים בעיניי. אני מכניסה את הסבון לתנור כבוי, שחומם מראש ל-75 מעלות צלסיוס, בשביל להעביר אותו שלב ג'ל, אני עושה CPOP. יום למחרת אני מוצאה את התבנית מהתנור, ואני מוצאה את הסבון, הוא לא חם, הוא מתקרר בסבון לבד. הסבון קשה ויוצא בבלוק אחד, מבריק עם פינות חדות. זה סימן לכך שסבון סיים את הסבוניפיקיישן וסיים את השלב ג'ל. אני מורידה עם הקלפן ירקות את הקצוות של הסבון, בשביל שיראה יותר אחיד וחלק. תקשיבו לצליל. ממש מוזיקה של סבונאות. איזה צליל מדהים. אני מוצאה את הסבון, אני רואה שהוא עבר את הג'ל באופן אחיד, אין עיגול באמצע. מורידה לו את הפינות, וחתיכות לבנות, אלגנטיות, מאוד יפות, סימטריות. אני מאוד נהנית לסדר את הסבון אחרי החיתוך. נראה ממש טוב. עכשיו זמן האמת, בדיקת החתמה. אני משפיצה אלכוהול על החותמת, באופן אחיד לוחצת על החותמת, ויוצא מדהים, יוצאת החתמה מושלמת. אז בשבילי זה סימן שסבון מוכן להחתמה. אני חייבת לציין שעצם זה שסבון הוא סבון היבריד, עושה אותו מין גמיש יותר מסבון של סודה קאוסטית בלבד. וזה מאפשר להחתים אותו בקלות ובמהירות רבה יותר מסבון שהוכן מסודה קאוסטית בלבד. בבקשה, תראו איזה חתיך התקבל, סבון מושלם. ביי בינתיים, אני מקווה מאוד שנהניתם ולמדתם דברים. אם כן, תנו לייק, תירשמו לערוץ, וניפגש בסרטון הבא.